Ma? אני רואה שהבן שלי יפה מאוד התערה במשחקי ילדים וגם הילדים הגדולים שלך. גם מיקי, כל הכבוד מיקי. מיקי, אתה צריך לפתח אף שטוח. האישה לא ראתה אותי 20 שנה, היא אומרת שהיא זיהתה אותי מיד. בתור אימא שלך. מאיפה אתם מכירות? מכירות אליעזר? לא, כן. אני מכירה אותה דרך חגית. לא, אבל אני מכירה אותה דרך חגית. רגע, לחגית הייתה חברה אחרת חוץ ממך? לא, אבל היא גרה בתל אביב. אה, זה מותר, זה מותר. סורי. תראי, רגע, רק מיד. חשבתי שרק בעצם ביחד הייתם שורדות. כן.